אז ברוכים הבאים לכולם, וכל הכבוד למי שהגיע לפה ביום חמישי באחר הצהריים, באמת, מי שפה זה כבר שאפו גדול. אנחנו שמחים באמת לארח את האירוע גמר השלישי, החצי גמר, סליחה, השלישי, בסדרת שלושת החצאי גמרים שלנו, ולדעתי, ולדעת הרבה אחרים, זה החצי גמר השווה ביותר, אבל זה רק אני אומר. אז באמת עברנו יומיים מטורפים, והכי חשוב, הגענו לפנינה שכולם מדברים עליה, כמו תמיד, AI, והולכים להיות פה פרויקטים מדהימים, אבל לפני שאני בכלל אדבר על הפרויקטים המדהימים, אני רוצה להזמין בחורה שלא ראיתם אותה בלינקדין, לא שמעתם עליה בזמן האחרון, ובאמת לא תיגעו אותה בשום פוסט, אור אגדי מלך. וואי. טוב, אני נראית יותר רעננה בתמונה, תתמקדו שם, השבוע ארוך עבר על כולנו, הרבה הכנות לכנס. זהו, אז אני ככה, קודם כל תודה לצוות התחרות שמארח אותי, אנחנו באמת ככה נקרא אחד מהפרויקטים של הכנס, הוא לבוא ולארח את התחרות שהיא הזדמנות וחגיגה של למידה, של מצוינות, של שיתוף ידע בינכם לבין כולנו, וזה באמת ככה במה מאוד מאוד מכובדת והזדמנות לבוא וללמוד ולקבל השראה, אבל באמת זה איזשהו חלק מתוך פאזל שלם של אירועים שסוף של הדבר הזה הוא באמת אירוע הכנס ב-25 לדצמבר, אז אני מזמינה אתכם ואני רגע כן אשתף בכמה מילים, כאילו יש את כנסים, יש לזה יתרונות וחסרונות, שוב, זה בסופו של דבר יום מאוד מאוד אינטנסיבי, ויש בו לפעמים ככה הרבה מאוד דברים שככה אנשים אומרים, טוב, אנשים מביאים והכל נראה כל כך מושלם, ואני לא מצליח להתחבר ואני לא מביא את עצמי, אז אני רוצה לקרוא תיגר על כל האמירות האלה. אנחנו ממש ניסינו לחשוב מה יעשה כנס להכי הכי שווה ואפקטיבי לאנשי הקהילה, ניסינו לבוא ובאמת לגייס אנשים על הנושאים הכי חמים, לבחור באמת איזה קבוצות מעניינות של אנשים שחוו יחד, בנו הרצאות רק בשביל הכנס, והן שמות ממש בפרונט שלהם את הדילמות, את המורכבויות, את האתגרים ואת כל מה שלא נקי ומצוחצח ועובד חלק, כי זה אף פעם לא ככה, קבלו סקופ, ובעצם מלבד שבאמת יהיה אירוע פתיחה מטורף, אני לא יכולה לספר עליו, זה סוד, זה לא יהיה מרצה, זה יהיה משהו משוגע שלא חוויתם, עם הרבה נטוורקינג והרבה הפרעות קשב. יהיה לנו אירוע פאק-אפ שהוא ברוח המהות של הכנס, נחגוג כישלונות ונשים אותם על הבמה. הרבה מאוד מושבים, כמו שאמרתי, מאוד מאוד מוקפדים, ראיתי את כל הדריירנים, יש לי עוד 2 היום, היום הולך להישאר, אני הולך להיות ככה עד הקצה מה שנקרא, ואנחנו רוצים להיות מאוד מוכנים. 2 דברים, ובוא עופר רק תעביר לשקף הבא, שאני רוצה להציע שאין בהרבה כנסים, 2 יוזמות, אחת לא פה בשקף, אנחנו הולכים לצלם פודקאסט אמיתי בלייב, עם כל מיני פרויקטים ועם כל מיני מיזמים שלא הגיעו לכנס, כי היה מקום מוגבל, זה יהיה פודקאסט חי שאתם יכולים לקרוא עליו באתר, ופה אני רוצה לבוא ולהגיד, אם אתם באים אל הכנס, למה שלא תמקסמו את זה? תחשבו על איזה דבר שמטריד אתכם, שהייתם רוצים לקבל קצת זמן אישי ממישהו שווה, ותפנו לטליה ולברק המהממים, כל הפרטים פה בצד, ותבקשו מהם שיתאימו לכם מאץ', ממש כמו בטינדר, אבל יותר הגון, ובאמת אנחנו מבטיחים לכם קפה איכותי וקצת quality time, ומשהו שהוא תפור למה שאתם רוצים להביא, אז זהו, אנחנו גם מבטיחים המון הפתעות ודברים מאוד מיוחדים, וכולכם מוזמנים, מי שעדיין לא שם, הפרטים כאן, ואני אשמח לראות אתכם גם בלייב, ובהצלחה היום בחצי גמר לכל המתמודדים, וגם לשופטים תודה רבה, אתם אלופים, אין דברים כמוכם. מגניב, תודה רבה אור. אז בואו נתחיל בחצי גמר שלנו, וקצת מה מחכה לנו הערב, באמת חגיגה מאוד גדולה של למידה, אני קצת ירוץ מהר על דברים, כי יש פה הרבה חבר'ה שכבר היו בימים שלישי ורביעי, אבל מה שהולך לקרות פה היום, יש לנו 6 פרויקטים שעלו לחצי גמר, 3 המקומות הראשונים יציגו את הפרויקטים בדוכן ב-25 לדצמבר, אנחנו נכריז עליהם שבוע הבא,
כמובן חשוב לציין, לפנים משורת הדין, גם אני וגם אבי פה, אנחנו שופטים, יש לנו מה שנקרא מהחברות שלנו מתמודדים פה, ואנחנו לא נשפוט את הפרויקטים האלה, ויש לנו גם שופטי מומחים, אבל קודם כל תכירו את האנשים שהולכים להציג פה היום, ושווה להרים להם, אז יציגו ראשונים באמת, בנק הפועלים, הילד מבנק הפועלים ואומרים האקספרטים, שהולכים להציג סימולטור סופר מגניב של שיחה לנציגי מחירות, קלאריבייט, שירה, שתציג פה איזשהו פתרון AI די מטורלל שהטמיעו במערכת תמיכת הלקוחות שלהם. אמדי קלון, דרור ושירן, שיציגו איך הם יצרו 90 סרטונים ללקוחות שלהם בשלושה שבועות. שיבה ו-AJT, עומרית ונועה כאן, יציגו יחד את שיבה ו-AJT, באמת שמציגים פה איזה מדיקיו או מדיק, מחולל שאלות מבוסס בינה מלאכותית. אקספרטים, שוב אקספרטים, עומרי ורעות שיציגו את המתודולוגיה שלהם לכתיבה והפקה של סרטוני בינה מלאכותית, ואפס פלייר, אנה יקרה מאפס פלייר שתציג פה את קארה, שעוזרת חכמה לניתוח סקר שביעות הרצון השנתי באפס פלייר, וקצת מילה טובה על חבר'ה מאוד יקרים, אבי לוי האלוף, גוני שני אלופה, והשופטות האורחות שלנו, מורן דהן ושרית צברי, אז באמת יש פה הרבה עבודה מאחורי הקלעים של החבר'ה האלה, ונראה לי שאנחנו יכולים להתחיל לרוץ, אז יש לנו טיימר, סבבה, וזה טיימר סופר קשוח, לא יודע אם הייתם פה בימים האחרונים, כאילו נגמר הטיימר, זה צועק כזה בז בז בז, ואז שרון מורידה אתכם, אז אל תיבהלו, קודם כל אנחנו אוהבים אתכם, אבל באמת, אם אתם מסתכלים ורואים דקה לסיום, אז מה שנקרא, תגידו את הדקה שאתם רוצים שאנשים יזכרו, זה טיפ ממני אליכם מהיומיים האחרונים ששמתי לב, אבל חוץ מזה בעיקר תהנו, והראשונים שיציגו פה בנק הפועלים ואקספרטים, הילד ועומרי, תנו בראש. תודה רבה, תודה על הפרזנטציה. איילת, בואי תגידי לי כמה מילים בזמן שאני מנסה לשתף, כי זה היה קשה בימים האחרונים לשתף. אוקיי, אז נעים מאוד לכולם, קוראים לי איילת, אני מנהלת את יחידת פתרונות למידה בקמפוס פועלים, בבית ספר הדרכה של בנק הפועלים, זה אומר שהצוות שלי ואני אחראים על הפיתוח תוכן דיגיטלי, ועל תשתיות וטכנולוגיות למידה, ונרוץ, כי יש 5 דקות ומרחיצים אותנו פה בזמנים, אז יאללה. בהצלחה לכם, טיימר איזון. יאללה. טיימר, קדימה, אנחנו טוסי מדברים על איילת. סימולטור שירות ומכירה, שזה כמובן פריט דיגיטלי, שהוא מגיע כשכבה נוספת מתוך מהלך עמוק שבנק הפועלים עושה. בנק הפועלים שם לו מיקוד להשתפר במקצועיות ובכל העולם של שירות ומכירה. מה עשינו עד היום? עד היום בנקאים שהגיעו לבנק עברו הכשרה, ועברו כל מיני סדנאות מיומנויות בתוך הקמפוס, והיינו מביאים אותם למרכז סימולציות פיזי, ששם אנחנו יכולים לתרגל כל פעם בקבוצות קטנות, וזה גם עלות מאוד גבוהה ומשאבים, זמינות, גם בנקאים חדשים ובטח בנקאים מנוסים, שאנחנו חייבים כל הזמן לשמור על הקשירות העסקית והמקצועית שלהם. עם כניסת ה-AI הבנו שיש לנו פה הזדמנות, לא עוד לעשות לומדות שימצא החלטה, אלא לומדות שבעצם מסמלצות ומביאות תרחישים אמיתיים של העובד, ובאמת זה מדמה גם שיחה ונותן ביטוי לאיך אני כבנקאי מגיב ואני מקבלת פידבק בסוף מצד אחד, מצד שני זה מתאים לסביבת העבודה שלי, אני לא צריכה להגיע לקמפוס, ואז אני יכולה להגיע לסקיילים שהם מאוד מאוד רחבים. למי זה פונה? הסימולטור שאנחנו מדברים עליו פה בנושא ההלוואות מדבר לכל הבנקאים, כ-800 בנקאים מהמחלקות האישיות והפרטיות בכל הסניפים שלנו, יש לנו 160 סניפים שפרוסים בכל הארץ, כשהמטרות שלנו זה כמובן לשפר את השירות בבנק, את המיומנויות שירות ומכירה, לאפשר תרגול כמה שיותר פעמים לכמה שיותר בנקאים, ובאמת שזה יהיה אישי ויותאם אליי. אפשר להתקדם. אז באמת ראינו שברגע שאפשרנו את הדבר הזה, יכולנו להגיע ליותר בנקאים, יכולנו לאפשר להם לעשות את זה בזמן שלהם, יכולנו לאפשר להם לקבל משוב שהוא משוב אישי, ובאמת אנחנו אוהבים להגיד כל הזמן למידה פרסונלית, אבל מאוד מאוד קשה לנו לעשות את זה, אז ראינו שזה באמת מתאים לי לרמה שלי, ואז אני גם מקבלת פידבק לשימור ולשיפור, וראינו איך באמת היכולות של הבנקאים לאט לאט משתפרות. בואו רגע נעבור לחוויית למידה. אז אני כבנקאי מרגיש שיש לי מאמן אישי שהוא מלווה אותי, שהוא יודע במה אני טוב ובמה לא טוב, הוא משפר אותי על הדברים שבאמת רלוונטיים אליי, ואני לא מקבלת איזושהי למידה שהיא למידה גנרית לכל הבנקאים לדוגמה באישית.
אני רואה שאני יכולה לעשות את זה בסביבת העבודה, אני לא תלויה רגע בזמינות של הקמפוס, אינטראקציה אמיתית, אני מקבלת דוגמאות של מסכים, כמו שבנקאי מקבל עם פרטים על הלקוח, אני יכולה פעם לקבל לקוח שהוא לקוח כועס, פעם לקוח שהוא לקוח מורכב מאוד, פעם לקוח שאין לו הבנה בשוק ההון, לדוגמה, בשוק הבנקאי לדוגמה, זאת אומרת אני באמת יכולה לתרגל, וככה הלמידה שלי משתפרת, כי בסוף אני לומדת הכי טוב מההתנסויות שלי ומהנקודות שהמאמן הזה אומר לי איפה אני צריכה להשתפר. על איכות הפתרון ועל הטכנולוגיה, עומרי ידבר על זה כשהוא יציג את הסימולטור, כי נראה לי כדאי שאתם באמת קצת תחושו אותו. אני אציג את הסימולטור עכשיו, אז קודם כל אתם יכולים לראות, זה לא איזה צ'אט GPT כזה או ארגוני או משהו, זה פתרון ממש מולבש של השפה של הארגון, בעצם אני מקבל איזשהו מסך עם השפה המיתוגית של הכל, יש גם הנחיות, ואני מקבל סיפור שכל פעם אני מקבל דמות אחרת וגם כן צורך אחר. אני מתחיל את השיחה, אני יכול להזין למשל את השם שלי, כי זה נותן איזושהי הודעת פתיחה, כלשהי בשמי, ואני תוך כדי גם מקבל חיוויים, למשל טיפים, ואת המידע על הלקוח, וגם מידע מפורט, כמו שאלת אמרה, על המצב הבנקאי של אותה דמות, ואני יכול פשוט לדבר איתה, כמו שהייתי מדבר עם לקוח, זה הכל עובד על API, כלומר פניות לאיזשהו צ'אט מאחורי הקלעים, כדי שהחוויה תהיה כמה שיותר אמיתית ולא צ'אטית, כמו שהיינו עושים במקום אחר. עכשיו, מה שהכי יפה פה, שבסוף השיחה אני מקבל, כמו שהילת אמרה, משוב ממוקד, לפי המדדים של הבנק, לפי מודל השירות של הבנק, שבעצם איך השיחה הלכה בכללי, הציונים לפי מדד המאה שממש דוגם, כל מיני יכולות כמו הצלחה ומאמץ ואמפתיה, נקודות שימור, נקודות שיפור וגם ציון סופי, והכי יפה פה שזה יורק סקורם. בסוף זה נכנס ל-LMS והתוצאה הזאת נשמרת פר לומד, כדי שהמנהלי הלמידה יוכלו לעקוב אחרי התקדמות העובדים בלומדה הזאת, והזמן נסתיים, תודה רבה. איזה ממושמעים, כי אחרת... איזה חדים! זה אנחנו, אבל אני אציין באמת במשפט, הפצנו את זה בחודשיים האחרונים ל-700 בנקאים, כ-500 סיימו את זה ועברו בציון טוב, עוד כמעט 200 עדיין זה בביצוע. האתגר עכשיו באמת למדוד את האפקטיביות, לראות איך אנחנו מרחיבים את השימוש, אנחנו ממש עובדים בזה, זה תהליך שהוא מאוד מאוד מנוהל. זהו. אז אני משוחד כי אני מגיע מהארגון, ואני מנע מלשאול שאלות, אבל אנחנו פותחים לקהל רגע לשמוע אם יש לכם שאלות לצוות. יש שאלה אחת בזה שכבר ערן נצר היקר שאל, שהוא שאל אתכם, מה רמת הדיוק של המשוב? זו שאלה מצוינת ואני אענה עליה, אז קודם כל, זה לא סתם איזה צ'אט GPT, יש פה הרבה חשיבה מאחורי הדבר, שריכזנו את החומרים ביחד עם איילת ועם חברי הצוות, אז זה ממש בנוי על המודלים של הבנק, אנחנו בנינו ביחד עם, בעצם בפיתוח הפתרון, על מודל משוב שממש לוקח את השיחה, מייצא את ההיסטוריה, ומשווה בכמה מדדים לדברים שהבנק בעצם רואה לנכון. כלומר, זה משהו שהוא מבוסס שיחה, אבל לפי קריטריונים ברורים ולפי פלואו מאוד מדויק, שהוגדר מבחינת תהליך הנכון להלוואות, מבחינת מדד המאה, שזה איילת יודעת יותר טוב ממני, שזה מסביר על איכות השירות והאמפתיות וכל הדברים האלה, ובסוף, אחרי הרבה ניסוי וטעייה, שגם בדקו העובדים בבנק, וגם החבר'ה של איילת ואבי, אחרי הרצות ושיפורים, אנחנו כל הזמן שיפרנו את זה, כדי שכמה שיותר יתאים למצב אמיתי, בעצם למשוב ממוקד, שמנהל היה נותן לעובד שלו, מנתח את השיחה. אני יכולה להוסיף שבאמת, כמו שעומרי ציין, אימנו את המודל על סטנדרט השירות של הבנק, ועל מודד המאה שבוחן איזה שירות אנחנו רוצים שהלקוח שלנו יקבל, שמדבר על עד כמה מאמץ הוא צריך, המם נגיד, זה עד כמה מאמץ הוא צריך להפעיל, כדי לקבל את השירות או את המוצר שהוא רוצה, כמה אמפתיה הבנקאי מגלה,
ובהתחלה מה שעשינו, כולנו יודעים שלאמן מודל זה צריך המון המון אינטראקציות, אז בהתחלה מה שעשינו, ניצלנו את זה שבקמפוס, לקמפוס מגיעים בנקאים לכל מיני קורסים, ונתנו להם במהלך קורסים לבצע את הלמידה הזאת, קיבלנו מהם פידבקים, אימנו את המודל עד שראינו שאנחנו מקבלים תוצאות שהן תוצאות טובות, שהן נכונות, ושהן באמת משפרות את מתן השירות. אני רוצה לשאול, אם נגיד את רוצה ליצור עכשיו תסריט חדש, כמה זמן זה ידרוש כדי לבנות משהו כזה? מה הכוונה בתסריט חדש? סימולציה חדשה, תרגול נוסף או משהו. בנושא הזה, נגיד בהלוואות, זה endless, או בנושא אחר. אם אתה עושה על הסימולציה הזאת של הלוואות רפרש, אתה מקבל ממש דמות אחרת, עם שם אחר, תרחיש חדש, שם אחר, סכום אחר, מאפיינים אישיותיים, מאפיינים בנקאיים אחרים. אז לעולם תוכן אחר, לא לעולם ההלוואות, אם זה עולם תוכן אחר, אז מה יידרש? כמה השקעה תידרש? זה דורש שעות פיתוח, זה דורש גם כן, כמו בכל תהליך, פגישה עם מומחי תוכן כדי לתקף את התהליך, לקבל חומרים, אבל בסך הכל, ברגע שיש סיסטם, שהאתגר היה בעצם לבנות את המערכת, את כל הפלואו הזה. ברגע שאתה משנה תוכן, מהניסיון שלי בינתיים, זה די פשוט. ממש באופן יחסי, זה די פשוט. אני רואה שאנחנו ממש לקראת סיום הדקה, אז שאלה אחרונה, אם יש מהקהל. יש לי גם שאלה. כן. אחת המטרות שם ראיתי הייתה לחזק תחושת מסוגלות. אני מבינה שאין לכם עוד נתונים, אבל איך אתם הולכים למדוד את זה? זה האתגר, ואנחנו רוצים לייצר איזשהו בייסליין. אנחנו רוצים להצליב עם כל מיני נתונים. הבנק בעצם מודד את עצמו לדעת עם נתונים. ואנחנו בסוף רוצים רגע לראות, יש לנו גם סקרים שהם סקרים חיצוניים, כמו NPS, שזה הסביעות רצון של הלקוחות מהשירות שהלקוחות מקבלים, אבל גם אנחנו בתוך הבנק עשינו איזשהו מיפוי של הסניפים, של רמת השירות עם ביצועים עסקיים, מיפינו את הסניפים על 4 רבעים האלה, ואנחנו רוצים לעשות התערבויות שהן התערבויות קצת יותר ממוקדות, נגיד לקחת כמה סניפים ולמדוד אותם, את השיפור שלהם גם ב-NPS וגם בביצועים העסקיים שלהם. אז זהו רגע לסשן הזה, נגיד רגע שלא אמרנו בהתחלה, אבל כדאי לכם להישאר איתנו עד הסוף, כי בעצם בסוף הסשנים יהיה את הצבעת הקהל על מי הוא חביב הקהל, ונחשוף את הסוד המטורף הזה, ועכשיו נראה לי, עופר, עוברים הלאה? כן, עוברים הלאה, ובאמת חביב הקהל, אומנם זה תואר לשם כבוד, אבל מה שנקרא קבל עם ולינקדין, אז שווה באמת להצביע ולהשפיע, ובאמת לתת כבוד למי שפה נותן לכם בראש והכי הרשים אתכם, ובואו נראה אם הבא ירשים אתכם יותר ממה שעומרי הצליח להרשים אתכם, וכמובן איילת, קלרי וייט, שירה, הבמה שלך בהצלחה. תודה רבה. אז אני מקווה שאתם מוכנים לפתרון המטורלל כמו שהזכרת. אתם רואים את המסך שלי? אכן מעולה. רואים, כן. ואני מתחילה אז את בואו נתחיל. יש על זה כן. קצת נקודות בהצלחה. הפעם. תודה. שלום לכולם, אני עובדת בקלרי וייט כבר 6 שנים, ובאתי לספר לכם היום על איך הטמענו AI אצלנו בחברה. אני נכנסתי לעבוד בחברה כנציגת תמיכה, ועד היום אני זוכרת את השנה הראשונה שלי, שכל יום קיבלתי פנייה חדשה מלקוח אחר, והרגשתי פשוט עבודה. לא היה לי מושג איך להתחיל לפתור את הפנייה הזאת, וזה היה ממש מתסכל, כי לא משנה כמה למדתי והתקדמתי, עדיין הרגשתי שאני לא יודעת מספיק. אתם יכולים לראות אותי פה צעירה, שזופה ומתוסכלת, ואני חיפשתי מידע בכל מיני מערכות, ניסיתי לחבר את כל החלקים, ולקח לי המון זמן להיות בטוחה בתשובות שהוצאתי ללקוחות שלנו. קלרי וייט היא חברת תוכנה עם פורטפוליו ענק של מוצרים, שמתעדכנים כל הזמן. יש לנו לקוחות מכל העולם, בשפות שונות, וגם עם צרכים שונים וציפיות שונות, בגלל ההבדלים בתרבות. גם הצוותים שלנו מפוזרים במדינות שונות, אנחנו לא עובדים באותם שעות, אז גם קשה ללמוד, להתייעץ אחד עם השני. בעצם בכל פנייה של לקוח, אנחנו היינו צריכים לחפש מידע בכל מיני מערכות,
להריץ כל מיני חיפושים עם מילות מפתח, לנסות כיווני פתרון, ואז לחבר את כל החלקים כדי להצליח להגיע לפתרון בעיה. זה היה תהליך של ידני, איטי, מסורבל, וזמני התגובה שלנו התארכו, מתוך זה גם הלקוחות היו לא מרוצים, וגם כנציגים הרגשנו לחץ כי לא הצלחנו להגיע ל-KPIs שלנו. אז בשנה שעברה החלטנו לשנות את המצב, והשקנו כלי AI חדשני. הכלי הזה הוא משולב במערכת CRM שלנו, שבה אנחנו מקבלים את הפניות מהלקוחות, הוא סורק מקורות מידע פנימיים וחיצוניים, ומציע לנציגים שלנו תשובה רלוונטית בזמן אמת. מה זה אומר בפועל? הלקוח פותח פנייה, והכלי יודע לבקש ממנו מידע חסר מראש, כדי שכשיתפנה נציג תמיכה, יהיה לו כבר את כל המידע בשביל הטיפול בקריאה. ואז הנציג מתחיל את הטיפול בקריאה, ובעצם הוא לא צריך לחפש שעות, כי הכלי הזה נותן לו את התשובה לבעיה בכל שפה מוכנה, גם עם קישורים למידע, ככה שאני יכולה גם להעמיק. עכשיו, למה אנחנו לא נותנים את התשובה הזאת כבר ללקוח? בגלל שהמקורות שלנו גם פנימיים, אנחנו רוצים לוודא את האמינות, וגם בגלל שהלקוח טרח ופנה אלינו, אז אנחנו בעצם רוצים לעשות את האקסטרה מייל הזאת, ולהוסיף את הנציג בלופ הזה. אני יכולה גם לדבר עם הכלי בצ'אט, לערוך את התשובות, לבצע עוד כל מיני פעולות. הכלי הזה גם עוזר למנהלים לבדוק את האיכות של המענה של כל נציג, ואנחנו בעצם יכולים לשפר תהליכים, כי אני רואה איך ענו הנציגים שלי ולתת סקור לכל איכות שהם נתנו. אני גם יכולה להפיק תובנות, לזהות מגמות בלקוחות, מוצרים, טרנדים על בסיס הפניות והתוכן. אם יש שינוי בסנטימנט של הלקוח, הכלי הזה שולח לנו התראה למנהלים כדי שנוכל לפעול מיד ולמנוע הסלמות, ואנחנו גם יכולים לייצר ידע חדש על בסיס הפניות והתשובות שהובילו לפתרון שלהם. ככל שעובר הזמן, אנחנו רואים את ההשפעה והתרומה של הכלי על הארגון. זמני התגובה שלנו התקצרו, העבודה מיועלת יותר, צוותי הטיר אחד שלנו פותרים יותר פניות, יש להם יותר זמן ללמוד ולהתפתח, האיכות של התשובות עלתה, מה שהוביל לשיפור בסביבות רצון הלקוח, 5% בתעשייה נחשב שיפור גדול. הכלי הזה מאפשר לנו לזהות בעיות מיד כשהן קורות לפני שהן גדלות ומחמירות, וגם לזהות מגמות, לקבל החלטות על פיהם, זה עוזר לנו לשפר את המוצרים שלנו, ככה שיש לנו גם השפעה תרבותית וגם ארגונית. כשאנחנו מחשבים את ה-ROI, אנחנו רואים שיש לנו רווח ברור. מה הופך את הכלי הזה לייחודי? אז הכלי הוא, בעצם לא לקחנו מוצר מוכן, בנינו פתרון שמתאים בדיוק לצרכים שלנו, והוא ממשיך להתפתח יחד איתנו. בתור נציגי תמיכה, אנחנו עובדים חכם יותר. יש לנו תשובות מוכנות, יש לנו תיעדוף אוטומטי, פחות זמן חיפוש, במקום לחפש מידע, אנחנו מנהלים ידע. כמנהלים, אנחנו יכולים לזהות בעיות בזמן, אנחנו מקבלים התראות על שינוי בסנטימנט, יכולים לפעול לפני שדברים קורים. גם כארגון, המידע והתובנות שאנחנו מפיקים, אנחנו משתפים אותו עם עוד מחלקות, כמו פיתוח, מוצר, customer success, גם הם יכולים להשתפר בעקבותן, ובעצם כל זה מאפשר לנו לייצר סטנדרט חדש של שירות לקוחות. אז ככה, כשאני מסתכלת אחורה על התחושת בלבול בשנים הראשונות שלי כנציגת תמיכה, אני מבינה כמה רחוק הגענו, כי היום אנחנו לא רק פותרים בעיות, אלא ממש יוצרים שינוי שמגדיר מחדש, איך יכול להיראות שירות לקוחות בעולם של חדשנות. ותודה רבה לכם. אלופה. אז תודה רבה. קצת מעולמות של פרפורמנס ספורט, ונפתח רגע לקהל, לשאול שאלות, זה הזמן. בוודאי. I'll stop sharing. אני יש לי שאלה, עוד לפני הזה. בדיוק. אני רק התחלתי לשאול, כבר את נותנת לי, אני יש לי שאלה, למרות שכבר ראיתי וזה פעם שנייה, זה כל פעם עולה עוד שאלות, אבל שירה, נגיד ואני כאילו התלהבתי מאוד בפעם הראשונה שראיתי את זה, ואני מתלהב גם בפעם השנייה, מה אני צריך לעשות כדי לגרום לזה לקרות גם בארגון שלי? כלומר, לכל כאילו מוצר יש ספורט, איך אני לוקח את הדבר הזה ומנסה לאמץ אותו גם אצלי, מה המורכבויות של הדבר הזה, כמה זמן לקח לכם ודברים כאילו בקטנה. אז כן, בעצם הדבר הראשון והכי חשוב זה המקורות ידע, אז דבר ראשון להתחיל מאינטגרציה של הכלי עם המקורות ידע שלנו. כל אינישיאטיב פה שהזכרתי, של תשובות ללקוח, תובנות, אלרטים, דברים בסגנון הזה, בעצם לכל דבר עשינו POC, אז התחלנו מלהגדיר את הצורך ולכתוב, תלוי אם זה agent או לא, לכתוב פרומפטים ואת הדיזיין עצמו, ועד שלא הוכחנו גם את ה-accuracy של הכלים וגם שיפרנו אותם תוך כדי תנועה, בעצם לא הטמענו אותם במערכת.
אז ברגע שיש את כל המידע, לנו הספיק המידע של הארגוני, דווקא בגלל שהוא היה מבוזר, איחדנו אותו למקום אחד, מתוך זה, בעזרת עצם זה שזה מודל LLM, אז הוא יכל לייצר לנו את התשובות שרצינו, ועל כל אחד מהם יש לנו חיווי, פידבק אם התשובה היא נכונה או לא, בעצם הכנסנו לתוך המערכת CRM שלנו, enforcement לכל אחד מהנציגים, שכל פנייה היא חייבת לעבור בכלי AI, אז גם וידאנו בעצם כל הזמן שיש לנו שיפור מתמיד, אנחנו ממשיכים לשפר את הכלים. אני רוצה לשאול בהמשך של זה, ראיתי גם במסמך שהגשת של הפרויקט, באמת ההטמעה שלו וההתמודדות עם ההתנגדות אולי להשתמש בכלי כזה, עכשיו ציינת שזה חובה כדי שהכלי ילמד, אז משהו על זה, אם את יכולה לדבר קצת על איך הטמעתם את זה, איך רתמתם את הנציגים, תהליך הטמעה קלאסי כזה, מה עשיתם? אז באמת, כמו שאמרתי, על כל פרויקט אנחנו לוקחים קבוצה כל פעם מריג'ן אחר, או לפעמים גם כמה ריג'נים, כמה פרודקטים, טירים בלבלים שונים שיש לנו, ובעצם אנחנו עובדים ביחד על מנת, דבר ראשון, לטסטס את הכלי, ולראות עד כמה הוא טוב לנו. עשינו גמיפיקיישן בהתחלה בשביל לעודד אותם עם תחרות נושאת פרסים, מי ירצה להשתמש יותר בכלי, אז אנחנו רואים usage גבוה, אתם מקבלים על זה פרסים. ראינו שזה לא מספיק, וגם רצינו בעצם שיהיה לנו ממש כחלק מהתהליך, הליבה שלנו, של התמיכה, שכל קריאה אנחנו יודעים שאנחנו עובדים עם הכלי, לכן עשינו את ה-enforcement הזה. עכשיו, בגלל שהשיטה שלנו היא לא התשובה היא כבר מגיעה ללקוח, ובעצם אנחנו מוותרים על הנציגי תמיכה שלנו, אלא אנחנו ממש מראים להם לא, אנחנו צריכים אתכם כאקספרטים, לוודות את התשובה, לתקשר, להוסיף את הידע שלכם, שיש לכם כמומחים שהוא לא מתועד, והכלי לא יכול להפיק אותו, גם בתשובה ללקוח, בעצם ככה הצלחנו להוריד את ההתנגדות, כי הם רואים שאנחנו עדיין צריכים אותם, לא הכל פה אוטומיישן. אז זה לגבי האוטומיישן, לגבי התהליך של ההטמעה עצמה, אז הזכרתי גמיפיקיישן, עשינו כל מיני מפגשים, אנחנו גם משתפים אותם בתוצאות שלנו, אנחנו רואים שיש ירידה בזמני הטיפול בקריאות, השביעות רצון עולה, כל מיני דברים שבעצם ברגע שאנחנו משקפים להם כמה זה עוזר לכם וכמה לכם זה טוב, הם גם רואים מזה את ה-added value. נראה לי שהשאלה האחרונה תהיה מהצ'אט, יעל שואלת, האם צמצמתם את כמות התומכים? כן, בעצם התשובה היא כן. ברגע שאנחנו עובדים יותר מהר, ויש לנו את אותה כמות פניות, אז אנחנו יכולים לוותר על חלקם. אוקיי. נמשיך למתמודדים הבאים. זו התשובה שמפחידה את כולנו תמיד, אבל שוב, אנחנו כולנו צריכים גם להיות ערים למציאות, ולהכין את עצמנו ואת הארגון שלנו למציאות שהולכת לבוא על כולנו. אז שירה, תודה רבה, ואנחנו עוברים לפרויקט הבא ששירן מאמדיקלון תציג, ותגיד לנו האם דרור מצטרף אליה או לא דרור מצטרף אליה, אני כבר לא יכול להמתין, והיא תראה לנו איך הם יצרו מפעל של סרטונים, ובאמת הפכו את זה לאומנות. שירן, תני בראש. תודה עופר. רגע, אני אשתף את המסך שלי. בדיוק, תני לנו סימן שאת מוכנה, ונוכל להתחיל את הטיימר. אוקיי, רואים את המסך שלי? עוד דקה, רגע, זה עולה. בבקשה. כן, רואים עכשיו. אז אני מתחילה. בהצלחה. תודה רבה. אז שלום לכולם, אני מתרגשת להציג פה בתחרות, אני מציגה ביחד עם דרור קורפרו, שתינו מחברת אמדיקלון, ואנחנו הולכים להציג על איזשהו ספרינט שעשינו עם AI לייצור של מעל 90 סרטוני וידאו ב3 שבועות, אז ככה במשפט על אמדיקלון, אנחנו חברת תוכנה בתחום האלטקר, ובעצם אנחנו מאפשרים למשתמשים שלנו לשאול שאלות על הדאטה ולעשות מחקרים קליניים, ודרור ואני מתעסקים בהדרכת לקוחות. אז הגיע לפתחנו אתגר, לייצר סרטון הדרכה לכל אחד מהפיצ'רים במערכת, ויש לנו הרבה מאוד פיצ'רים במערכת, וזאת לצד קצב שחרור גרסאות מהיר, ואנחנו 2 אנשים רק בצוות שמפיקים את כל התוכן, וכל התוכן שאנחנו מפיקים, כל הסרטוני הדרכה, מוכרחים להיות מוכנים לפני ההתקנה הראשונה אצל הלקוח, וזה בגלל שיש לנו פיצ'ר על המוצר שלנו,
שנקרא אלפון פאסטום, אתה יכול לראות אותו מסומן פה בריבוע צהוב. בעצם כשלמשתמש יש שאלה או שהוא צריך תמיכה במהלך העבודה שלו, הוא לוחץ על help, נפתחת המגירה הזאת מימין, סליחה שאתם רואים, והוא רואה רק סרטונים שרלוונטיים למיקום שהוא נמצא בו. אז באמת, כמו שאמרתי, יש לנו הרבה פיצ'רים והרבה מאוד עמודים, והיינו צריכים לייצר הרבה סרטונים. הסתכלנו על התהליך הישן שלנו, של הפקת הסרטונים, וראינו שהוא מאוד מאוד ארוך ומאוד מאוד לא סקיילבילי. בקמטזיה, שמי שעובד עם קמטזיה יודע שזה יכול לקחת לא מעט זמן, יצירת ה-voice over והכתוביות, ואמרנו אנחנו חייבים לשנות משהו, בכל זאת יש AI היום. אז את כל התהליך הארוך הזה של 12 שלבים קיצרנו ל4 שלבים, שאני עוד מעט ממש אפרט עליהם, אבל גם אנחנו לא האמנו שהתוצאה בסוף תהיה שבמקום להפיק בסביבות ה-30 סרטונים ב3 חודשים, ב12 שבועות, הגענו להפקה של מעל 90 סרטונים ב3 שבועות. ועכשיו אני אראה לכם איך עשינו את זה. בעצם שילבנו כמה כלי שחלקם היו כבר זמינים בארגון שלנו ולא עולים הרבה מאוד כסף. ומה שעשינו בשלב הראשון, נפגשנו עם מומחי התוכן שלנו, עם איש המוצר, והקלטנו את הפגישה איתו. הוא דיבר חופשי בעברית, אפילו לא באנגלית, והסביר מה מטרת הפיצ'ר ואת הצעדים שהמשתמש צריך לעשות בעצם כשהוא עובד עם הפיצ'ר הזה. תוך כדי הפעלנו כלי שנקרא Guide AI, זה לא חייב להיות Guide AI, יש כל מיני תוכנות היום שעושות בדיוק את אותו דבר, אבל מה שגייד עושה, ברגע שאיש המוצר מקליק על המסך, הוא תופס את כל הצעדים שלו ומייצר איזשהו סרטון גולמי. אז כבר מהשלב הראשון קיבלנו שני דברים. הקלטה שמפרטת לנו בעצם הסבר על הפיצ'ר, וגם את הסרטון הגולמי כבר. את ההקלטה זרקנו כמו שהיא לנוטבוק LM, וביקשנו ממנו שיסכם לנו את הכל בצורה מסודרת, ואת מה שהתנו מנוטבוק LM העברנו לצ'אט GPT, יצרנו צ'אט GPT יהודי, שאמרנו לו צ'אט יקר, כל פעם שאנחנו מדביקים עליך את הסיכום הזה, בבקשה תיצור לנו סקריפט בשפה שלנו. זה ממש כתבנו בהוראות, ואם תראו למטה גם אפילו נתנו לו רפרנס כבר לסקריפטים שהיו לנו, כדי שימשיך ממש לדבר באותה שפה שכבר הייתה קיימת. כל הדבר הזה גם שם, את כל מה שהצ'אט GPT יצר לנו, אנחנו חזרנו לגייד, אתם יכולים לראות פה בריבוע הכחול, הדבקנו את ה-voice over, ובעצם מה שנשאר לנו זה היה רק לעשות פיין-טיונינג לכל הריבועים הצהובים ולחצים, אבל כבר מהצ'אט GPT קיבלנו את ה-voice over ואת כל ההסברים הנכונים למשתמש. בעצם כל הדבר הזה הביא אותנו לכמה דברים. אחד, גם שיפור המקור שלנו מבחינה פנים ארגונית, אבל גם בשיפור חוויית הלקוח. אנחנו עושים הרבה מאוד סקרים כדי לראות את איכות חומרי הדרכה. עשינו סקרים לפני בתהליך הישן ובתהליך החדש, וראינו שעלינו ל-4.5 בגלל שהתוצרים היו יותר אחידים והיה לנו יותר תוכן. הצלחנו להפיק הרבה יותר בזמן קצר, חסכנו למומחי התוכן שלנו שזה אנשי המוצר הרבה מאוד זמן, לפני שחרור גרסה אין להם הרבה זמן, אז במקום כמה פגישות, פגישה אחת בלבד, והשתמשנו בחומרי הדרכה האלה גם לקורסים אונליין שיש לנו, כי היה לנו עכשיו כל כך הרבה תוכן שיכולנו להשתמש בעוד. זהו. מדהים, נראה לי שזה מראה את העבודה הגדולה ש-AI עושה על efficiency בתהליכי עבודה, בטח בהפקה של תוצרים. זה הזמן לשמוע מכם הקהל, מה אתם הייתם רוצים לשאול את שירה? אני אשמח לשאול, אפשר. בתור מישהי שהתעסקה לא מעט בפיתוח לומדות והטמעה במערכת LMS וכאלה דברים, רציתי לדעת אם עברתם על כל מוצר ומוצר שפיתחתם, ואם היה צריך לעשות שינויים ועדכונים, וכאילו, עשיתם תהליך מאוד יפה של לייצר סרטונים ב-AI, עכשיו השאלה אם הסרטונים האלה באמת מדויקים ונותנים לכם את הצורך הספציפי שאתם צריכים, ואם עשיתם את זה גם משובים מצד הלקוח, אם הסרטון עשה את העבודה, נתן את המענה הרצוי, גם סרטוני הדרכה שדיברת עליהם שעשיתם.
זהו. זו שאלה מצוינת. בעצם אנחנו כל הזמן מודדים את עצמנו גם באמצעות סקרים כדי לשמוע מה המשתמשים אומרים, ובאמת כמו שהראיתי הייתה עלייה, אבל לא רק באמצעות סקרים, אנחנו אוספים דאטה מתוך המערכת שלנו, אנחנו בודקים איזה סרטונים הכי פופולריים, איזה פחות, האם אחרי שמשתמש צפה בסרטון הוא הצליח לעשות את הפעולה שהוא רצה לעשות מלכתחילה, אנחנו בעצם אוספים לוגים ואנחנו לומדים עד כמה סרטוני הדרכה היו יעילים. גם יש לנו כל הזמן את הפידבק של ה-Customer Success, שהם גם משתמשים בחומרי הדרכה. אגב, כשהם מדברים עם היוזרים, אז הם גם כל הזמן נותנים לנו פידבק על מה המשתמשים אמרו להם בשיחה, אז אנחנו ממש כל הזמן במדידה של הדברים. גם הסרטונים עצמם, זה לא הייתה סתם בחירה דווקא בסרטונים קצרים, זה היה גם משהו שעשינו Training Needs Analysis, שבדקנו איך המשתמשים שלנו רוצים ללמוד, ובמקום הראשון זכה סרטונים קצרים, ובגלל זה הלכנו גם לכיוון הזה. יש פה בצ'אט שאלה מעולה, למה צריך את נוטבוק LM, מה הערך של זה, ולמה לא לעבוד רק עם Custom GPT? יפה, בהתחלה חשבנו על זה, אבל הגענו למסקנה שאם אנחנו רוצים ש-ChatGPT לא יחזיר לנו שטויות וימציא דברים, אז אנחנו צריכים להגיד לו, תשתמש רק בעצם במה שהדבקנו לך מנוטבוק LM, כי נוטבוק LM בעצם מתבסס רק על הריסורסים שאתה מכניס אליו, ובגלל זה היה שלב חשוב. היה אבל תהליך של בקרת איכות לפני ההפצה שעשיתם? אז אנחנו וגם הצוות Customer Success וגם הפרודקט עשה מעבר על מקבץ סרטונים, כולם ישבו וראו שזה טוב, אבל כמובן שהמשוב והפידבק הכי חשוב שיש לנו זה מהלקוחות שלנו והמשתמשים. אנחנו כל הזמן אוספים את המידע וכל הזמן משפרים את התכנים שלנו, גם בסרטונים וגם בקורסים שכוללים את הסרטונים. שירן, את יכולה לתת לנו טיפ אחד על איך שומרים על האיכות של התוצאות מהמודל שפה? אז אני חושבת שא', זה שהיצירה של הקאסטום GPT מאפשרת לך כל הזמן לחדד אותו ולעדכן אותו ולעדכן שם את ההוראות לפי מה שצריך, אבל זה חזר פה הרבה. אני חושבת שהדבר הכי חשוב זה בעצם לא רק להכין מלא סרטונים ולשחרר אותם לאוויר העולם, זה לנטר אחרי הדאטה, זה לדבר עם המשתמשים, זה לראות אם באמת הם מבינים ומצליחים לעשות פעולות במערכת בעקבות הצפייה, וזה העניין של המדידה הוא מאוד מאוד קריטי. תודה על הטיפ. נראה לי שנמשיך הלאה. תודה לשירן. תודה לכם. תודה רבה שירן. באמת פרויקט שוב, להפיק כזאת כמות של סרטונים לעומת מה שהיה לפני זה, זה א' מעורר השראה ובאמת לקח שהרבה מאוד אנשים שמפיקים e-learning פנימי יכולים לקחת, במיוחד שזה גם ללקוחות, אז בדרך כלל גם יש איזשהו תו תקן שצריך לשמור עליו, אז באמת שפו וכבוד על הדבר הזה. ועכשיו שיבה ו-HIT בפרויקט משותף, עומרית ונועה יציגו את מדיקיו, נכון עומרית? שלא תרגיע אותי אחרי זה, אני יודע שאת תכנסי עליי, אבל מדיקיו רשמה לי בזה, אז כן, אז עומרית, תנו בראש. נכון, זה השם של הפרויקט. נועה תעלה את המצגת. אנחנו נמתין. הנה, יש לנו את זה. מעולה, בהצלחה. תודה. אז שלום לכולן ולכולם, אנחנו נציג את פרויקט מדיקיו, בדיוק כמו שעופר אמר, שהוא נולד בעצם מתוך שיתוף פעולה בין הפקולטה לטכנולוגית למידה ב-HIT לבין רשות ההוראה במרכז הרפואי תל השומר על שם חיים שיבה, זה השם המדויק. צוות הפרויקט בעצם מטעם HIT, הבוגרות התותחיות שלנו, נועה כהן והודיה בידני שובלי, שהונחו מטעם הפקולטה על ידי עומרי כהנא ועל ידי עומרית אבנשטיין, ומטעם שיבה עבדנו עם רשות ההוראה, מטעמם פרופסור גדי סגל, טל אורטל וענבל אלקובי. זה צוות הפרויקט שלנו. אז בעצם מאיפה התחלנו? הפרויקט בא לתת מענה לרשות ההוראה בשיבה, שעושה מאמצים באמת מטורפים להגדיל את היקפי הכשרת הרופאים והרופאות. ידוע שחסרים המון כוחות במערכת הבריאות, ובין השאר גם הכשרה של רופאים ורופאות שלמדו רפואה בחו"ל לקראת מבחני הרישוי הישראלים. בעצם במסגרת ההכשרה הזאת צריך הרבה מבחני חזרה,
וזה מביא המון אתגרים. חשוב לציין שכל המבחנים שרצים בהכשרה הם מבחנים חד פעמיים, כלומר כל מבחן נעשה פה שימוש רק פעם אחת, ובעצם הקושי, אחד הקשיים שהיו זה שהמבחנים היו נכתבים באופן ידני על ידי מומחי תוכן מאוד מאוד יקרים ומאוד מאוד עסוקים, ובתהליך תיקוף ארוך ומורכב. ולמעשה המבחנים היו מפוזרים בקבצים ותיקיות ומיילים, ולא היה מאגר מסודר שהחזיק את כל המבחנים, והיה גם מאוד קשה לנהל את הידע ולעקוב. וגם שכבר היה מבחן, אז היה צריך לארגן ולעמד את הכל במסמכים, וגם לתרגם לשפות השונות, כי המבחנים בעצם מועברים ב3 שפות. ואז בא עידן ה-AI, כלי AI בעצם באו ויעלו את התהליך, אבל עדיין לא מספיק, היו הרבה ניסיונות עם מגוון של פרומפטים, הם התחילו לעבוד עם כל מיני כלים, אבל באמת היה מאמץ מאוד גדול של רשות ההוראה לג'נרט שאלות שונות, שאלות שהן הגיוניות, שרמת הקושי שלהן מספקת, כל הזמן ייצרו שאלות שנורא נורא קלות, ובשורה התחתונה נדרש המון זמן והמון משאבים כדי לייצר שאלות. זה היה סיפור מאוד יקר ומאוד מורכב. ועל הרקע הזה בעצם פותחה מדיקיו. מדיקיו היא מערכת מבוססת AI ליצירת מבחנים. המערכת באמצעות AI מייצרת שאלות מבוססות מקרה ברמת קושי תואמת למבחנים של מבחני הרישוי, לפי דיסציפלינות שתואמות לדרישות המבחן. כל המבחנים בעצם מנוהלים במערכת במאגר מסודר שמאפשר עריכה, שכפול הגדרות. יש אפשרות עריכה של השאלות, אפשר להוסיף הגדרות, לשנות שאלות, להוסיף תמונות, לשנות מסיחים, ובסופו של דבר המערכת גם מאפשרת ייצוא של המבחן בקבצי וורד מעומדים, מסודרים, ביחד עם התמונות הרלוונטיות, מתורגמים לשפות הרצויות. בשורה התחתונה מדובר פה על ממשק ידידותי, אינטואיטיבי ומקצועי, שבאמצעותו בעצם מג'ונרטים מבחנים ביעילות ובאיכות מאוד מאוד גבוהה, בטח ובטח ביחס לעבר. אז איך נכנס ה-AI לכל הפרויקט הזה? כשהמשתמש רוצה לג'נרט מבחן, הוא יכול להעלות תכנים למערכת ולבחור דיסציפלינות, שהדיסציפלינות האלה נבחרו מראש על ידי משרד הבריאות, על פיהן רשות ההוראה עובדת. אתם יכולים לראות פה בממשק ממש את העלאת המסמכים ובחירת הדיסציפלינות. אחר כך כל הנתונים שהמשתמש הזין עוברים לפרומפט קבוע שהוגדר מאחורי הקלעים, ובעצם הנתונים האלה מוכלים בפרומפט, ויש אינטגרציה עם מודלים שונים של OpenAI, והמבחן מג'ונרט עם שאלות ברמות קושי שונות לפי הגדרות רשות ההוראה. אחר כך אנחנו עוברים לעריכת המבחן ברגע שהמבחן נוצר. כן שמרנו על היכולת שתהיה אפשרות לערוך את המבחן באופן ידני כדי לתת גמישות למשתמשים, אבל גם פה ה-AI נכנס לתמונה. אפשר לג'נרט שאלות מחדש באמצעות פרומפט שהמשתמש אומר מה הוא רוצה לשנות ואיך. אפשר לג'נרט רק מסיחים, אפשר גם לג'נרט שאלות חדשות לגמרי. והתפקיד האחרון זה בעצם תרגום המבחן. כל המבחנים נכתבים באנגלית, כי רוב המבחנים מתקיימים בשפה האנגלית, ובאמצעות בינה מלאכותית אפשר לתרגם אותם בשפה מקצועית לעברית ולרוסית, תהליך שעד אז היה נעשה באופן ידני ועבר להיות עם AI. מבחינת הערך לארגון, הארגון אומר שהשאלות שנוצרות הן נוצרות ברמה גבוהה, יש להם שליטה, הם יכולים להיכנס, לשנות, השפה היא שפה מקצועית שמאוד קל לעבוד, ושבאמת זה צעד מאוד גדול קדימה. אז הבדיחה בפרויקט היא שאת החינוך הרפואי שלנו קיבלנו מכל מיני סדרות, ובמקרה שלי עם האנטומיה של גריי, אז הבאתי את חברתי הטובה מרדית גריי עם הציטוט האלמותי שלה, תבחרו בנו. מקסים. אני מת על זה שאתם on the spot כולם. אז אחרי שראינו פרויקט סופר מעניין, בתחום סופר מעניין, נשמח לשמוע את השאלות שלכם לפני שאנחנו נוסיף את שלנו. אני הייתי רוצה לשאול האם ניתן לקחת את הפורמט הזה או את התבנית הזו ולעשות שימושים לא רק ברפואה, אם אפשר בחינוך או בכל הסמכה אחרת שניתן. המחולל בעצם נתפר למידות של מבחן הרישוי, אז לא, אבל כן אפשר להשתמש בפרומפטים שעומדים מאחורי הפתרון. ממש מרשים כאן. תודה. עומרית, איך אתם שומרים על איכות השאלות במבחנים האלה?
אז בעצם עשינו הרבה חשיבה על איך השאלות נותנות מענה, גם לזה שיש שם מספיק מידע, אבל גם שהוא יהיה מרומז, וגם שיהיה איזון בין רמות קושי שונות. אז ממש הלכנו וחקרנו איך צריך להגדיר שאלות ברמות קושי שונות, ומה צריך להיכלל בכל שאלה, ואת כל הפרטים האלה הכנסנו לפרומפט. נועה והודיה עשו פה עבודת חקר מאוד מסודרת, של איך להגדיר מבחן ברמת קושי נכונה ומידתית. ויש לכם אחר כך יכולת באמת לנתח את השאלות, את התשובות, את אחוזי ההצלחה, לראות ככה את המבחנים התוצאות? מועברים ידנית, אז את התוצאות אין לנו אפשרות, אבל כל המבחנים מוערכים על ידי אנשי מקצוע. כל מבחן בעצם עובר תיקוף על ידי מומחה או מומחית תוכן, שזה בעצם רופאים בתחומים שונים, רופאים ורופאות, וככה בעצם זה מתוקף. אבל הנתונים של התשובות אין לנו עדיין מידע. תודה. היה כבר מבחן אמיתי שג'ונרד לחלוטין ורופאים מילאו אותו על ידי ה-AI שלכם? כלומר, מקצה לקצה? עדיין לא עברו מבחנים בפועל, זה פרויקט שהוא יחסית חדש, הוא עבר לרשות ההוראה בסביבות אוגוסט. הם כן הריצו כמה פעמים מבחנים, נעשו עוד שיפורים בכלי, וממש בקרוב אמורים לצאת המבחנים הראשונים לקהל יעד של הרופאים, של הסטודנטיות והסטודנטים. מדהים. שאלות נוספות, יש מוסיפים. עופר, נתקדם. יאללה, מגניב. תודה לעומרי, תודה לצוות, חלק מפרויקט גמר, זה מטורף. תודה, אלופות, באמת, מדהים. מטורף. יש מצב שזה יהיה באמת המבחנים הרפואיים הראשונים שג'ונרטו לחלוטין לגמרי על ידי AI, שנראה לי שזה, אני לא מכיר כזה דבר, אבל שווה לחקור את הספרות הרפואית על הדבר הזה, אז באמת שפו על הדבר הזה, זה הולך להיות מטורף, ומה שנקרא נשמע על זה בחדשות כנראה. אז הבאים בתור, אקספרטים, שבכל אחד מהימים האלה הציגו, אם לא אחד, לא 2 פרויקטים, אנחנו אוהבים אתכם, קצת נמאס לנו מהסגול בעיניים, אבל באמת, אתם מטורפים, זה רק מראה את המצוינות שלכם, הנה אני רוצה לתת לי סתירה. עומרי ורעות, שראיתי אותם גם בוובינר, הכוכבים העולים, תנו בראש. טוב, אז אני הפעם מנסה לשתף, ולא לשכוח לשתף סאונד גם, כי זה אקוטי, מסך, יש לי את המסך הנכון, של זה, רואים את זה שלי? רואים, יש כן. לנו את זה. בהצלחה לכם. בהצלחה, טוב. תתחילי טיימר. טיימר. יש טיימר? יש, רוצו. יש טיימר. טוב, היי, אתם מכירים אותי כבר, עומרי, מוביל תחום בינה מלאכותית באקספרטים, ומומחה בשילוב טכנולוגיה ופיתוח למידה ותוכן. דיברו איתכם עד היום הרבה על AI, ואנחנו כאן להראות לכם ממש עבודה ככה רצינית. רעות, תציגי את עצמך. אני רעות, אני מובילה את תחום חוויית הלמידה באקספרטים, אני מתמחה בפיתוח פתרונות למידה חדשניים וקריאטיביים, ואנחנו כאן כדי להציג לכם את תהליך הפקת הסרטונים בכלי בינה מלאכותית שפיתחנו בעצם בתוך האקספרטים. אז נתחיל מקצת רקע. כלי AI חדשים צצים לנו בכל יום. בתוך מציאות כזאת אנחנו בעצם נדרשים לאמץ שיטת עבודה עקבית ואיכותית שתאפשר לנו להפיק סרטוני למידה, ומצד אחד תהיה פשוטה מספיק להעביר אותה לצוות, ומצד שני לא תהיה תלויה בכלי או תוכן ספציפי, מכיוון שאנחנו עובדים עם מגוון לקוחות במגוון תחומים. אז עם הנחות היסוד האלה יצאנו לדרך במטרה לפתח תהליך שיגדיר שלבים ברורים, עקרונות עבודה אחידים, ויבטיח רמת הפקה גבוהה ומקסום של הכלים. טוב, אז ככה ממש על התהליך, הוא משלב לא מעט כלים ומתחיל מהקונספט והתסריט ועד לעריכה הסופית. מה שחשוב זו שיטה שמחזיקה כל סוג תוכן, ולא תלויה בכלי או ברמת מיומנות אישית, והעקרונות מתאימים לכל איש מקצוע בענף. אז להטמעה של התהליך כבר יש השפעות רבות. קודם כל, הוא מאפשר לנו להגשים חלומות ולהציע ללקוחות שלנו פתרונות שלא היו נגישים בעבר, בגלל מגבלות הקצביות או טכניות. הוא גם מאפשר לנו לשמור על יציבות ואיכות בפחות משאבים, מה שאנחנו אוהבים לקרוא לו פיקסר במחיר ויונד, והוא מעצים את הצוות שלנו, ומעל הכל הוא ממתג אותנו כארגון חדשני ומוביל בתחום ה-AI. טוב, אז צריך להסתכל על ההשפעה של התהליך משני היבטים. הראשון הוא חוויית הלמידה ללקוח. היא באה לידי ביטוי בתכנים שיוצרים חיבור רגשי, מגבירים מוטיבציה ומתאימים לשפה התרבותית והוויזואלית של הארגון. הלקוח מקבל פתרון חדשני ואיכותי בתקציב זהה שמתכתב עם שוק הלמידה העכשווי,
וממתג אותו כחדשני ומתקדם. וההיבט השני הוא ההשפעה החיובית ומעוררת ההשראה שלו על עובדי אקספרטים. היכולת לייצר סרטוני אנימציה בכל עולם תוכן מחזקת את תחושת הערך של הצוות, משמרת את היצירתיות שלו ומאפשרת לנצל בצורה מיטבית את הטכנולוגיה של ה-AI ולשפר את המיומנויות המקצועיות של הצוות. טוב, אז קצת מספרים ממש, בתהליך הזה הפקנו מעל 30 סרטונים לסושיאל בפחות מחצי יום עבודה, היו לנו מעל 14 פרויקטים חדשים שאי אפשר לעשות בשיטה של פעם, 23 עובדים הוכשרו במעל 350 שעות למידה, והיו לפחות 13 כלים שבאמצעותם הפקנו מעל 350 דקות וידאו and counting. וכמו שאמרתי, אפשר להשתמש בזה לכל סוג של מטרה, בין אם זה שיווק ותקשורת פנים ארגונית וגם הדרכות, העיקר שיש סיפור, קהל ואיזשהו מניע שאנחנו רוצים להגשים. אז במסגרת העבודה על התהליך פיתחנו לא מעט יכולות וידאו חדשות, אבל נראה לי שאנחנו מעדיפים להראות במקום לספר. יאללה. ככה בדיוק נראה עמוד HTML בלי CSS. גמישות מחשבתית עוזרת לי לזהות הזדמנות, בדיוק במקום שבו אחרים רואים בעיה. היי, חכי רגע, אנחנו עדיין לא מכירות. ידעת שאנחנו כאן כבר יותר מ100 שנה? הם כאן כדי להקפיץ לך את הקריירה. הבא. חרגנו ב-15 שניות. מדהים, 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 מדהים. כל הכבוד לכם. אני לרגע מרגיש שאני בעולמות של פיקסאר. ינאי באורות. ממש. וואו, נראה מעולה. זה הזמן של הקהל לשאול שאלות. אגב, לי יש שאלה אחת לפני שעוברים לשאלות הקהל. דיברתם על תהליך שעשיתם בתוך אקספרטים כדי להכשיר את הצוות, אז בקטנה מה היה המטרה שלו ואיך הוא היה נראה? רעות? המטרה שלו בעצם הייתה להפוך את התהליך שאנחנו פיתחנו למשהו שאפשר לעשות בסקייל יותר גדול, למעשה שכל עובד אקספרטים יוכל להוציא סרטונים כאלה ללקוחות, גם כדי שנוכל להגדיל את היכולת שלנו להוציא סרטונים, וגם כדי שהצוות שלנו ירגישו חלק ממשהו משמעותי יותר. אמן. קודם כל אני חייבת להגיד שזה מדהים, באמת אני סופר התרשמתי מהפרויקט הזה, והייתי רוצה לשאול אתכם, אם מישהו רוצה לעשות יכולות כאלה אצלו בארגון, אז איך אתם ממליצים לעשות את זה, ומה השלבים הראשוניים? אז קודם כל יש לנו וובינר בנושא, אפשר למצוא אותו. שעדיין זמין ביוטיוב בדרך אגב, שלנו, של אקספרטים. מעולה, אז עמרי, תשלח לי קישור בבקשה, אני אצפה בו. אין בעיה. אבל בקצרה אני אגיד שהרעיון הוא להבין את העיקרון של התזמורת, של היכולת לשלב בין כלים שונים, ולהבין במה כל כלי טוב, ולמצוא את הכלים שעובדים לך לפי הצורך שלך. אז אנחנו באמת מסבירים על זה יותר לעומק, אבל היכולת הכי חשובה היא להתאים את הכלי לצורך, ולדעת לעבוד עם מגוון של כלים, ולא לחפש כלי אחד שיעשה לך את הכל. כן. והרגשתם שהעובדים שלכם שצריכים לייצר את הסרטונים ללקוחות באמת מצליחים לעשות את זה, והם מבינים את זה בצורה טובה, ויודעים להפיק את זה? למעשה נגיד שרוב מה שראיתם פה בדוגמאות, זה כבר תוצרים שיוצרו ללקוחות אמיתיים על ידי
עובדי הארגון. וכן, לגמרי, וכמובן זה תהליך שנעשה בשלבים, לא כולם שולטים פה באותה רמה, אבל אני חושבת שעצם ההכשרה נתן להם הרבה מאוד ערך, עצם העובדה שאמרנו, אנחנו סומכים עליכם ביכולת לייצר ולהשתמש בכלים חדשים, ואנחנו יודעים שאתם תצליחו להפיק את הדברים הסופר איכותיים האלה, כבר היה בזה הרבה ערך, וכן, זה תוצרים אמיתיים של עובדים בחברה. חוץ מזה שאני מבחינת השביעות רצון של הלקוחות על התוצרים. אני יכולה להגיד שקיבלנו תוצר והיינו סופר מרוצים. איזה כיף. ואנחנו ארגון מאוד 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 ביקורתי, ממש תוצרים מעולים. מקסים. חוץ מזה שאני מת לדעת מי זאת יעל שכותבת בצ'אט ומזמין אותה לשאול בעצמה, אז יש שאלה מהצ'אט, האם צמצמתם את כמות העובדים או עליתם בכמות הפרויקטים, העליתם הכנסות? אז לא צמצמנו, כן, עמרי, אתה רוצה? לא, אנחנו לא צמצמנו, בוא נשתמש בקלישה, AI לא בא להחליף אותנו, הוא בא להעצים אותנו, כלומר, אנחנו לא מעיפים אף אחד, אנחנו פשוט גורמים לכל אחד להתעצם ולהעצים, ולבוא לעבודה עם חיוך ומלא קלישאות. ברור, כל זה. אבל באמת, באמת, ברגע שאתה יושב, ועבדנו עם העובדים עוד בפעם הראשונה, והוא ראה, למשל עם הקלינג, איזה דברים הוא יכול לעשות, מוטי שם קוד, הוא היה באורות, ואני אפילו לא מגזים. כאילו זה ממש, אתה יכול לראות את העניין שזה דברים שלא יכולת לעשות קודם. גם אנשי מקצוע מיומנים, זה פשוט דברים שפעם היית אולי עושה באפטרים של מיליוני שעות עבודה. אני אגיד בקצרה, כן. רגע לפני, רק בזה, אגב אפטרים, יש פה עוד שאלה בצ'אט, האם זה נטו AI או שאתם משלבים גם עריכת וידאו? אז העריכה הסופית של חיבור הקטעים, הדבקה בלבד נעשית בכלי חיצוני, אבל כל היצירה של האסטים עצמם היא בכלי AI, היא בכלי AI. ואני אגיד שאנחנו בעיקר מאוד הרמנו את האיכות ואת היכולת להגשים קונספטים שפעם לא היינו יכולים להגשים. כמו שאנחנו אומרים, פיקסר במחיר ויון, מה שפעם לקח לנו בכלי אינסטנט לעשות, היום אנחנו עושים תוצרים ברמה הזאת. מדהים, תודה לרעות, תודה לעומרי, ונעבור למתחרים הבאים. מגניב, אז באמת לדעתי 5 דקות מכל הפרויקטים, 5 דקות שלכם זה הכי קשה להעביר את האסנס של הפרויקט. מי שרוצה באמת לראות את הערך האמיתי של פרויקט כזה, לכו לוובינר, ממליץ בחום, באמת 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 מעורר השראה, ואני גם לקוח נלהב של הסרטונים האלה, אז שפו אמיתי. ועכשיו, without further ado, למתמודדת האחרונה לערב, ושווה שתישארו לשמוע, ואחרי זה גם להצביע, כי באמת התחרות פה היא קשוחה להלאה. אנה, המדהימה, מ-AppsFlyer, שהולכת להציג לנו את קארה, העוזרת הכי חכמה שאתם הולכים להכיר בעולם ה-HR, ושווה לכם להרים לה. אנה, תני בראש. תודה, וואו, זה כבוד להיות אחרונה. אז אני עובדת במחלקת פיתוח ארגוני, לפני זה המון שנים הייתי HRית, גם באפספלייר, גם בחברות אחרות, ואני הולכת להציג לכם את השותפה הכי טובה שהייתה לי ever, לא מתביישת להגיד את זה, כי גם... משתפת מסך, אנלה? בינתיים לא, אבל אני אעשה את זה. אז אני מתחילה טיימר. טיימר מתחיל עם המסך, את זה לא ידעתי. לא, אם יש לך לשתף, אם לא, אז אני מתחילה עכשיו. יאללה, שרון, תתחילי טיימר, ונראה איך נתמודד עם זה. יאללה, גו, בהצלחה. אז אנחנו חיים בעידן של Data Driven HR, אין מקום שלא מדבר על Data Driven HR, אנחנו בחברה שהיא בעצמה בעצם מבוססת נתונים וזה העסק, רוצים להיות עוד יותר Data Driven מבכללי, אבל אנחנו חייבים גם להסתכל לאמת בעיניים ולהבין שלנתח סקר ארגוני זה כאב ראש. זה המון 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 מידע, המון קומנטים, המון טקסט, המון מלל, ובעצם זה מורכב גם בגלל שזה לוקח המון זמן לאנשי HR, וזה גם מאוד תלוי בפרסונה, כי בסוף יש אנשים שהם יותר אנליטיים בתפקיד הזה, פחות אנליטיים, אנחנו רוצים אנשים יותר אנליטיים, לפעמים נכנסים לעומק של הדברים too much ולא יוצאים מהנתונים וזה הכל נראה להם סופר מעניין, ואנשים שהם פחות אנליטיים עושים משהו שהוא די שטחי, ובזה המחלקה שלהם מסתפקת, כי ככה זה היה עד בעצם רגע שקארה נכנסה לחיים שלנו. אני משתפת עכשיו את המסך, מקווה שזה יעבוד. רגע, share. And it's not just about surveys.
אתם שומעים את הסאונד, נכון? כן, שומעים. מההתחלה עכשיו אבל שומעים. Understand the inner world and culture, what motivates people, and where engagement breaks down. I bring that perspective to every insight I offer. My job is to help you get to what matters faster. I analyze survey data, highlight what's working, surface what needs attention, and help you make sense of the story behind the scores. I flag red flags, spot bright spots, and generate hypotheses to explore. אז בעצם מה שעשיתי, עשיתי כלי שהוא בעצם כלי ל-HR שפיתחנו אותו בתוך ה-HR, ממש עשינו קבוצת עבודה כדי לוודא מה הצרכים של ה-HRיות, כדי שברגע שאנחנו נקבל את הנתונים מסקר הארגוני שהוא היה אחד מהחשובים, כי AppsFlyer השנה עברה מלא תהליכים ובאמת רצינו להבין מה אנשים אומרים לנו, מה כואב להם, איפה המקומות שאנחנו צריכים להמשיך לעשות את העבודה הטובה ואיפה המקומות שאנחנו צריכים להשתפר, ובעצם בנינו כלי שהוא מבוסס על ChatGPT שהוא לימד מלא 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 על סקרים ארגוניים, על קלצ'רם כמערכת שאיתה אנחנו עובדים, על איך צריך לנתח את הנתונים, מה השאלות, מה התלות בין שאלה לשאלה, ויצרנו כלי שמבחינת הרמת האדופשן הגיע לאדופשן המקסימלי, אנחנו יודעים להגיד שהוא נוצל ב-100% של ה-HR Growth Partner שלנו, אנשים שהם בקו ראשון עבודה עם הסקר, אנחנו יודעים להגיד שכמות הזמן שאנחנו משקיעים ומשקיעות באנליזה של הסקר למחלקה אחת, כמות הזמן ירדה מ3-5 ימים ל4-6 שעות, שכל אחד משקיע בניתוח של הסקר. אנחנו יודעים להגיד שבעצם זה לא רק שהשתמשנו בצ'אט, אנחנו יודעים להגיד שהממוצע של ההודעות עם קארה היא הייתה ברמה של 45 הודעות לשיחה, זאת אומרת שזו הייתה שיחה מעמיקה ומביאה תוצאות. קיבלנו מלא מלא פידבקים טובים מחבר'ה שלנו מהצוות, שאני חייבת להגיד לכם ש-HR זה קהל יעד לא פשוט, זה אנשים מאוד מאוד עסוקים, זה אנשים שבעצם מחפשים מצד אחד משהו מאוד אנושי וברמה מאוד גבוהה, מצד שני פחות מוכנים להשקיע בזה זמן. אז אנחנו קיבלנו באמת תוצאות מדהימות, וקיבלנו עוד תוצאה שהיא יכול להיות לא פחות חשובה, רמת האדופשן של AI אחרי שהשקנו את קארה ואחרי שעשינו את כל העבודה גם פרטנית וגם קבוצתית עם הצוות HR, רמת האדופשן של ה-HR גדל משמעותית. אנחנו רואים כמות האג'נטים וכמות האסיסטנטים וכמות הצ'אטים שה-HR בעצם מייצר לטובת העבודה הפנימית הרבה יותר גבוהה, כי גם כחלק מהפידבק למדנו שברגע שהיה צורך אמיתי והיה איזושהי נקודת אמת כזאת, שאו שאת נכנסת לרכבת ורצה, או שאת נשארת מאחורה, ובאמת עשינו מרחב למידה, ישבנו עם ה-HRיות וה-HRים, ובאמת ישבנו על איך אתם כותבים פרומפטים, מה קרה יודעת, מה קרה צריכה לדעת כדי לייצר תוצאות טובות יותר, הגענו באמת גם לרמת האדופשן וגם לתוצאות מאוד מאוד טובות. יאללה, 12 שניות אני מחזירה. יפה, אנה, תודה. שאלות מהקהל, זה הזמן. אני רוצה לשאול. איפה היה מאתגר להתמיד, כמרת ככה אוכלוסיית ה-HR, האמון הזה, להסתמך על כלי AI, אז אם את יכולה קצת להסביר איך שכנעתם או איך עברתם את המשוכה הזו? אז מבחינת איפה יהיה מאתגר, זה גם ברמת האדופשן, כי אני חייבת להגיד שהיו מלא חברי צוות שעד לקארה השתמשו בצ'אט כמו בגוגל, שואלים שאלות קצרות, מקבלים תשובות, עושים תרגום קצר, ומבחינת איך בנינו את האדופשן, עשינו ממש השקה, עשיתי את הדמות הזאת שהראיתי לכם, דיברנו עליה כאילו היא חברת צוות, האם הייתם מסתובבים במשרד, הייתם שומעים משהו כמו, שאלתי את קארה, התייעצתי עם קארה, קארה אמרה לי, היא באמת הפכה להיות מין עובדת עם המספר מסוים, עוד מעט הייתה עולה לנו על הפיירול, ובעצם מה שבנינו כמערכת תמיכה של ההתאמה, עשיתי גם שיחות אחד על אחד, וממש עזרתי לחברות צוות להבין איך עובדים,
הראיתי להם תוצאות, הראיתי דברים בלייב, שהיה לוקח לנו מלא זמן להגיע אליהם, ונראה לי דרך זה הצלחנו להעלות את רמת ההתאמה. הטמעה, לא התאמה. גם אני רוצה לשאול שאלה, אנה. קודם כל, איפה מצביעים? אמרתם משהו? לא, אני לא מצליחה להרים יד פה בריאקט, אז גם את רוצה לשאול. רק. אז אני רק רוצה להגיד שהיא מדהימה, הקערה הזאת. אני שואלת, אוקיי, אז היא מנתחת סקרים ארגוניים, ועכשיו את אומרת שאנשים הם גם יותר צרכני AI ב-HR, מה השלב הבא? יש מחשבות קדימה איתה? כן, האמת שכן, אנחנו כרגע נכנסים לתהליך של הערכת הביצועים, ויש לנו פה חבר'ה מ-AppsFlyer, אז you don't quote me, I never said that, I will reject everything, אבל אנחנו כן רוצים לקחת את זה כמה שלבים קדימה, כדי להבין גם איך אנחנו מחברים את התהליכים הארגוניים בין אחד לשני, ואיך אנחנו מבינים, איך אנחנו יכולים להשתמש ביכולות של קארה ובידע שלה, כדי גם לקחת את זה לכמה שלבים קדימה, גם בהסבת היעדים, וגם בהבנה מה אנשים רוצים בעולם הלמידה, מה האנשים רוצים בעולם הפידבק, מה חסר, וקארה הספיקה להכיר את הארגון כל כך לעומק, שלפעמים אני יודעת שאנחנו באים להתייעץ איתה, כשזה לא קשור לעולם ה-engagement survey מסוים, אני יודעת שדיברתי איתה המון על מחלקת customer success, ועכשיו אני צריכה לעשות איזשהו תהליך שהוא לא קשור לשביעות רצון, אבל אני יודעת שכמות הידע שיש לה הוא מטורף. אנחנו גם כחלק מהעבודה עם קארה ניסינו להגדיר מי הוא המנהל של המחלקה, כדי להגיש את הנתונים בצורה הכי עוברת מסך מה שנקרא, אז כרגע היא כדמות מחזיקה מלא ידע ארגונית, ולפעמים מייעצת לנו בדברים לא קשורים לסקר ארגוני. איזה יופי. אז השאלה שלי, אם אפשר, זו כן. שאלת המשך, בהמשך גם למשהו שמישהי כתבה פה בצ'אט, שחלקנו מכירות את קלצ'ראמפ, ויודעות שקלצ'ראמפ מספק איזה ניתוח כבר ראשוני והמלצות ליישום, ומעניין אותי לדעת אם הרי הקושי הוא ביישום עצמו, והאם אפשר להשתמש בקארה או בדמות אחרת, ללוות את המנהל, זאת אומרת, לא רק את ה-HR, HRBP או whoever is working with the manager, but the manager himself, שהוא יהיה זה שאחר כך, הרי זה באמת אין סוף עבודה אחר כך, לקחת ולעשות תוכנית עבודה, ואז לנסות לעשות משהו, וזה לא עובד, ואז לפתוח את זה לדיון, כלומר, יש פה אין סוף שאלות של מה עושים עם כל הדבר הזה, והאם זה גם שלב שכבר הגעתם אליו. זה שלב שאנחנו כנראה ניקח בסקר הבא, פה דווקא היה לנו חשוב לשמור את זה כקלף מסוים בכיס של HRית, כדי לתת לה גם ביטחון וגם מקום אסטרטגי. אגב, אנחנו בקשר עם קלצ'ראמפ, כי ברגע שכאילו, ה-CSMית שלנו דיברה איתי ושיתפתי אותה במה שעשיתי, אז אנחנו רגע עכשיו איתם מנסים להבין איפה הם יכולים אולי ללמוד ולשם את זה הלאה. מדהים. תמכרו להם את זה, אבל זה לא שאתם ככה. אני לא טובה במוניטייזינג, כאילו, אמנם אני מלווה ארגוני... לא, חייבים. זה לא החוזקה שלי בינתיים. נשמע לי לגמרי עניין. מדהים. אנה, המון תודה. אני אתן רק נקודה קטנה, למרות שאני מנוע מלדבר, אני אגיד נקודה קטנה, אני פשוט יושב על הדאטה של ה-ChatGPT אצלנו, וזה הפעם היחידה בארגון מה שהטמענו את ChatGPT, שקבוצה מאוד קטנה של אנשים, שזה HRיות, הגיעו למקום הראשון ב-Custom GPT לחודש ספציפי, שזה היה חודש מן הסתם של ה-Engagement Survey, אז באמת זה מטורף, תחשבו, יש Sales, יש Product, יש R&D, יש רק כולה 20 HRיות, אז זה אומר שהם באמת השתמשו בזה וחפרו לזה את המוות, אז כל הכבוד אנה, באמת מרשים. ועכשיו, א', קרה דבר מדהים שתדעו, התחלנו את כל היום הזה עם 60 ומשהו אנשים בצ'אט-שיט בשיחה הזאת, הגענו ל-90 כרגע, אז או שינאי פה מנפח כמות של אנשים להצבעות שהולכות לקרות, שזה כנראה מה שקורה, או שחבר'ה, מה שנקרא, שמו את הילדים ועכשיו רגועים, אז מה שאני אעשה לטובת הדבר הזה, כי גם יש לנו זמן, וגם מה שנקרא, יש קהל סוף סוף, אז אני אעשה ריקאפ מהיר של כל מה שקרה פה, סבבה? אז התחלנו את היום הזה עם בנק הפועלים ואקספרטים, איילת ועומרי המדהימים, הציגו לנו סימולטור מטורף לנציגי מחירות,
אני יכול להגיד שאני באפספלייר העתקתי ולקחנו את הדבר הזה as is ופשוט הטמענו את זה גם אצלנו, עם קצת כמובן שינויים. Clarivate, הדבר המטורלל שהיא עשתה, כבר שאמרתי, היא באמת לקחה פתרון AI והטמיעה את זה במערכת תמיכת הלקוחות שלהם. MDClone, שירן ודרור המדהימים שהצליחו לייצר 90 פאקינג סרטונים, סליחה על השפה, אבל זה כבר שעה שהילדים עוד מעט ישנים, ב3 שבועות, שזה פסיכי לחלוטין. עומרית ונועה, שיבה ו-HIT חברו יחד והולכים כנראה לחולל מהפכה בעולם מבחני הרפואה בישראל, ולראשונה יהיה מבחן פה שכולו יוצר על ידי AI, שזה מטורף אם אתם יודעים מה זה שאלות לרופאים. אקספרטים, שוב הסגולים, עומרי ורעות הציגו את הפלואו שלהם, את המתודולוגיה שלהם, את איך הם מייצרים סרטונים שמעולם לא הצליחו לייצר אותם עד כה, ובזמנים מאוד קצרים, עם מתודולוגיה מטורפת וכמובן כלי AI. ואפספלייר, אנה המדהימה שהביאה לנו את קארה, שהיא העוזרת באמת הכי חכמה ש-HRיות יכלו אי פעם לקבל. באמת שפו על הפרויקטים, אני פעם שנייה רואה אותם ואני באמת נפעם, אנחנו השופטים ישבנו מאחורי הקלעים והיינו בהלם, ואלה שגם לא עלו לחצי הגמר, גם פרויקטים מדהימים, אז שווה באמת לראות את כל הפרויקטים באתר התחרות, שעוד מעט שרון או מישהו מהצוות ישים את זה בלינק. ועכשיו הרגע שכולכם חיכיתם לו, וכנראה ינאי מנפח אותו ומרמה פה, אבל שרון הולכת להציג לכם, הולך לקפוץ לכם פופ-אפ על המסך, אל תיבהלו, זה פופ-אפ שאומר למי אתם מצביעים, האם לבנק הפועלים, Clarivate, MDClone, HIT, שיבה, אקספרטים ואפספלייר, זה ממש מול הפרצוף שלכם כרגע, תצביעו למי שאתם מאמינים, סבבה, ממש בזמן אמת, וואלה, אני אפילו לא יכול להצביע, שזה מגניב, ממש מנוע להצביע פעם. אז באמת אנחנו נותנים לכם את ה-20 שניות האלה בשביל שתעשו חשיבה, אל תצביעו רק אם אתם באקספרטים, אל תצביעו רק לאקספרטים, תחשבו טוב טוב אם באמת אקספרטים הכי טובים, כנ"ל גם כמובן לאפספלייר, ועוד מעט אנחנו נראה את התוצאות, וברגע שיש תוצאות שרון תתפרץ על המסך ותכריז על הזוכה, של הזוכה הזה באמת קודם כל המון כבוד, המון ריספקט, כמובן לכל שאר האנשים פה, אנחנו סופר מעריכים אתכם, אני מפציר בחבר'ה שמשתתפים פה, אותם 85 אנשים, אם ראיתם משהו שמעניין אתכם, אז זה מה שאני עשיתי, קחו את האנשים האלה, תפנו אליהם ותלמדו איך אפשר ליישם את זה אצלכם, כי זה באמת משהו שמייצר המון ערך, בתקווה לא יצמצם אנשים, אבל יביא המון ערך לארגון שלכם, ושרון, תגידי את, מתי כל הדבר הזה קורה? אני תוהה, כי אני רואה שהמספרים עוד עולים פה בהצבעות, אז אני אומרת אולי ניתן לזה עוד איזה 10 שניות. אני רוצה להגיד שאני דוחה את ההאשמה על חוסר הוגנות, ומאיפה זה בא? זה לא פרסונלי, זה אישי, ינאי, זה לא... בדיוק, בדיוק. האמת שנורא קשה להצביע כי הרמה מאוד גבוהה ודברים מאוד מאוד יפים ומקצועיים, וכאילו אני אומרת, איך היינו לפני זה? זה כמו הסמארטפון, זה כאילו נכנס ושינה לנו את כל המציאות שלנו, באמת, איך עשינו סקרים לפני זה, איך עשינו שאלונים ואיך עשינו מבחנים, ואיך כאילו, זה לוקח אותנו ללבל אחר לגמרי, ומישהו פה שאל, יש גם למנהלים, זאת אומרת שגם המנהלים צריכים שיהיה איזה משהו שכבר יסדר להם את זה בצורה, אפשר אולי לעשות סרטון, ואז זה סוגר את הכל. אתם מוכנים קבל את כל לתוצאות? הפרויקטים ביחד. זהו, כולם הגיבו? שרון? הרוב, אבל נתנו לזה את אותו זמן בצורה הוגנת, כמו אז אתמול. רגע לפני שאת מציגה, אני רק אומר ששלחתי לכם בצ'אט גם קישורים לאתר התחרות, ומי שרוצה להירשם ולהגיע לכנס, אז הכל נמצא בצ'אט. מה זאת אומרת מי שרוצה? כולם באים לכנס. יש מישהו שלא מגיע לכנס? אור חזרה. אני אטפל, אני הייתי בדריירן, סליחה, אני צריכה למקבל, אבל אני אראה את ההקלטה, אני מבטיחה. כדאי לך. פספסתי, טיפה, תשמעו 3 ימים. מישהו פה עושים דרמרול? עופר, הכנתם דרמרול? גוני המפתח, היום היא פספסה את השיחת הכנה שלנו כי היה לה יום הולדת, אמרתי לה, יש זמן שאת צריכה לעשות דרמרול עם הפה, וגוני, זה הרגע שלך. אני בסטיגדיש. קדימה. יאללה. זוכים, וחביב הקהל. מדהים. אז מי שלא מצליח לנתח את התוצאות ואין לו AI כדי להעלות את התוצאות ושם ולהגיד לו מי זכה, אנחנו עדיין מסוגלים זה.
שיבה, נתתם בראש, נכון? אני לא טועה, ו-HIT, אנשים התלהבו מהפרויקטים שלכם, וכל הכבוד, באמת, כל מי שהיה פה מדהים, אבל יש מה שנקרא זוכה אחד בחביב הקהל, ואחרי זה אור תביא לכם את המזומנים שהיא תרים מתחת לבלטות, ותביא לכם אותם. הרבה מאוד כסף יש מאחורי הקלעים כמובן, כולנו מרוויחים פה מיליונים בעולם של הלמידה, ולכן כולנו כאן. מגניב, אור, שרון, תסיימו את מה שאתם רוצות לסיים, ומילה אחרונה. אולי אור רוצה? נראה לי שכל מה שצריך היה להגיד נאמר, ושחגיגה של למידה, בואו נמשיך אותה, אם זה כאן, אם זה באופליין, בהמשך, ותודה לכולם שבחרתם לבלות איתנו את סוף השבוע, תהנו בסופש. ותודה לאופר ולאבי. תודה למרצים, לצוות. תודה לפרויקטים המהממים, לפרויקטים המהממים. צוות מדהים, אלופים, והרמתם סטנדרט מטורף. גם המשתתפים וגם השופטים. באמת היו 3 ימים של חגיגה, ואנחנו נמשיך בכנס. חד משמעית. בכנס אתם תראו את הפרויקטים בעצם שעולים לגמר, 3 פרויקטים. וגם את הזוכים אנחנו נכריז בשידור חי, באירוע הפתיחה שיתחיל בזמן, ולא להפסיד אותו כי אתם לא רוצים. תודה רבה לכולם. תודה.